אני חושב שכל מי שפרש מהליכוד צריך לחזור לליכוד, כולל ליברמן. בוודאי, ליברמן, כחלון. אם ציפי לבני תאמץ את הגישה של הליכוד ואת האידיאולוגיה של הליכוד, בוודאי. יש בליכוד מספר אנשים שראויים להיות ראשי ממשלה לטעמי, בסך הכל הצמרת של הליכוד, מישראל כץ וגלעד ארדן וגדעון סער ובוגי יעלון ושטייניץ ובוודאי סילבן שלום. כן. כן, יש אנשים וליברמן מתאים להיות ראש ממשלה לדעתך? גם ליברמן, בוודאי, וגם משה כחלון, בוודאי. ראש ממשלה, למרות שכחלון אומר על עצמו, אני לא רוצה להיות ראש ממשלה, אני לא מתאים. אני חושב, זה יכול להיות שהוא חושב שלא, אני חושב שכן.